החום והלחות של הקיץ הישראלי גורמים לא פעם לאיפור לנזול, למרח על הפנים, לא אצלנו באולפן, אבל בדרך כלל זה קורה. בחוץ. ובגלל זה יותר ויותר נשים פונות לקבלת איפור קבוע. ונמצאת איתנו רבית הזאת, שהיא מומחית לאיפור קבוע, מייסדת האקדמיה. PMU, Permanent Makeup. Permanent Makeup Israel, שתספר לנו מהם הטרנדים המומלצים וממה כדאי להימנע, זה חשוב לדעת את הדברים האלה, כי יש הרבה חששות סביב איפור קבוע, ואם זה בכלל בטוח או לא בטוח. קודם כל, ראשית, זה בטוח. ברוך השם. תלוי איפה אתה עושה את הטיפול, אם אתה עושה את זה תחת הידיים המקצועיות והמיומנות. כי אם לא, אז ההליך הוא בלתי הפיך לפעמים, ברמה נשים יכולות להסתובב עם איפור קבוע כושל, שאי אפשר אפילו לתקן אותו. לא, צריך לדעת מה זה אומר, מה הסיכונים. נכון, לכן צריך לדעת תחת איזה ידיים אנחנו הולכות לעשות את ההליך הזה. אבל אולי תגידי לנו קודם מה הטרנדים השולטים. אז הטרנדים השולטים, קודם כל זה תקופות. נכון. היום הטרנד השולט הוא גבה עבה, גבה ישרה, ואנחנו נשמע הרבה את המילה... ישרה? ישרה. די. היום אנחנו נשמע הרבה את המילה מיקרו-בליידינג. נכון. מיקרו-בליידינג. אוקיי. זו טכניקה ליצירת שערות, שרוב האנשים בארץ לא מבינות בכלל מה זה. הן רוצות מיקרו-בליידינג כי ככה הם שמעו. זה הטרנד, אבל היום יותר ויותר חוזר הטרנד של הפודרה, של הדגשת הגבות בצורה הכי טבעית שיכולה להיות, כמו שאת שמה צללית לצורך העניין, וזה נראה הרבה הרבה יותר טבעי. שיטת השערה, המיקרו-בליידינג בהכרח לא מתאימה לכל אחת. למה? אנחנו צריכים להבחן את האור, אנחנו צריכים לראות אנמנזה רפואית, לבדוק את כל הדברים האלה, ואז הטכנאית איפור קבוע, אם היא מקצועית ומיומנת, היא תדע להתאים את הטיפול לאותה לקוחה. ואיזה טרנדים את פחות ממליצה? אז היום יש את הטרנדים בעולם שמסתובבים, שזה הסומק, שזה הקונסילר וזה הנמשים. קונסילר? זה אסון. זה לא שמעתי. בעיניי, לדעתי... זה הבעת פליאה? כן. לא שמעתי על זה. קונסילר, יש את אלה שיש להם את הקהויות מתחת לעיניים. כן. אז היום מציעים להם לעשות את הקונסילר. או אלה שרוצות לשים סומק, עושים להם את זה קבוע, או נמשים, בא לי נמשים. כאילו? כן, וזה נראה מסננת, זה יפה שאתה יוצא מהטיפול, אבל בזמן לטווח ארוך יותר, זה נראה כמו כתמים, ממש. כאילו זה אסון, לא לעשות את זה, אלה שעושות את הנמשים, זה פשוט נראה מסננת, כאילו זה לא טבעי. ואיך עושים את הקונסילר? אני לא מצליחה להבין. קונסילר זה עם פיגמנט שהוא בצבע גוף, צבע בז' לבן כזה, ופשוט מתחת לעין מייצרים את הדבר הזה. עכשיו, אם גם היא לא מיומנת מספיק, והיא לא מתאימה את הגוון הנכון, תחשבי מה יכול להיות, בואי. ואז שזה מחלים, זה נראה פשוט זוועה, זה נהיה כתמים וזה נהיה צהוב. שאלה קטנה, מה זה קונסילר? זה הצבע ששמים מתחת לשקיות העיניים? קונסילר זה מבהיר את השקעים. לא ידעתי, לא קראתי על זה בספר. לא, אתה צודק, אתה צודק. אז איך אני כלקוחה אמורה לדעת שלא יודעת מה, שיש איזה טרנד, איך אני יכולה לדעת אם הוא יעשה לי טוב או הפוך? תראי, אני ראשית ממליצה באמת לכל לקוחת קצה שרוצה להגיע לטיפול כזה או אחר, פשוט לחקור את המקצועיות בתחום, לחקור מה נכון, מה לא נכון. לא כל מה שהלקוחה רוצה בהכרח מתאים לה, אוקיי? לפעמים אנחנו יכולים לעשות נזק. אנחנו צריכים לעשות התאמה גם למבנה הפנים, גם חלילה למי שחולה או הבריאות שלה לא טובה, אנחנו צריכים לדעת איזה טכניקה כן להתאים לה, ויש לנו היום מגוון רחב של טכניקות שאנחנו יכולות לעשות את ההתאמה. אבל מי שלא רוצה מה שאני ממליצה לה, ודווקא היא רוצה לדעת שזה לא מתאים לה, אני פשוט אומרת לה, מצטערת, לא אצלי. סעי לשלום. כי למה? כי בסוף אנחנו מגיעים למצב שזה פשוט נראה גם לא טוב, אנחנו יכולים לגרום לזיהומים, אנחנו יכולים לגרום למראה לא נעים, ואני בטוחה שאתם יודעים על מה אני מדברת, ורואים את זה היום ממש בצורה בעיניי... את לוקחת אחריות, אומרת, עושים אצלי... אני לוקחת אחריות על כל דבר. תראה, גם לי יש ילדים בארון, אני גם בעבר לא הייתי מה שאני היום. וגם אלה שבעבר, שהיום מגיעות אליי, אני מטפלת בהם בצורה נכונה. יפה, ואם אנחנו רוצים ללמוד את זה, מה צריך להיזהר? אז ככה, כשאנחנו נרצה ללמוד את התחום הזה, וזה תחום באמת באמת... חם והוא טוב והוא מתגמל, הדבר היחיד שצריך להדליק לכם נורה אדומה, זה מחיר מוזל. ואני בהכרח, אני מדברת ממש בכוונה על המחיר, כי במחיר מוזל אי אפשר לקבל ידע. ואי אפשר לקבל הכל. הדבר השני זה כמות המפגשים שלומדים.
כמה אנחנו לומדים, אנחנו צריכים לדעת מה הסילבוס, כל הדברים האלה זה נקודות קריטיות כדי לדעת לעשות. היום אתם יכולים לראות גם במדיה החברתית, שיותר ויותר בנות שלומדות את התחום הזה, מוכרות את הציוד, כי לא למדו במקום נכון, לא ליוו אותם, לא נתנו להם כלים להתחיל, וזה חבל מאוד. חבל מאוד, כי זה הרבה כסף לפח. נכון, נכון, נכון. זה לא חלטורה. רויטל, תודה רבה. תודה שבאת אלינו הבוקר.